מה שהכי חשוב כרגע זה כמובן ליצור שיח כלכלי חדש, שיח שלא יהיה, שיהיה מבוסס, כמו שאמרתי הרבה פעמים, על אמיתות מוצקות, לא כמו שזה היום. כלכלה שלא תהיה בנויה על רעיונות של חמדנות, רעיונות של אגו, של רעלים של אשליות ודברים כאלה. אחד הכיוונים, יש כמה כיוונים היום שבעצם קוראים תיגר על התפיסה הכלכלית המערבית הרגילה, בין אם זה מימין השיטה הקפיטליסטית, בין אם זה משמאל מרקסיזם ושיטות אחרות, אבל מדובר על שיטות כמו כלכלה אקולוגית, כלכלה בת קיימא, כלכלה בודהיסטית, שבגדול מדובר פה על זרמי מחשבה שהם רדיקליים, רדיקליים במובן הזה שהם שונים לחלוטין מהתפיסות המערביות, והם בגדול זרמי מחשבה מערכתיים שלא מנתקים את הדברים ובעצם רואים את המציאות ואת טבע העולם כמכלול שלם. דיברתי מקודם על בעיה אחרת, זה בעיה של חמדנות שהיא טבועה עמוק עמוק בטח בקוד הגנטי של הקפיטליזם, ושמהווה בעיה גדולה. הקפיטליזם במובן הזה מקדם את החמדנות ברמת הפרט. הוא אומר פשוט, אוקיי, חמדנות, תעשו ברמה שלכם, של הפרט, הכל כדי להשיג את זה. וגם הסוציאליזם או המרקסיזם בגרסה המסורתית שלו, הוא די יצא גם מתוך זה, הוא לא שלל תפיסות כמו תפיסות של אגו, של עצמי וכאלה, רק שהוא העביר בגדול את החמדנות לאיזושהי רמה קולקטיבית, שזה גם בעיה, כי אם מבינים שהעולם נון דואלי, אז אי אפשר להעביר חמדנות לרמה כזאת או אחרת, כי זה בסוף יתבטא בכל הרמות. איך רואים את זה היום? זה כמובן כל הנושא של הצריכה, הצמיחה, תמ"ג, אנחנו חומסים את הטבע, אנחנו עושים את העולם. בגדול אנחנו יום יום רואים כיצד הדברים האלה קורסים. מה שכמובן הדוגמה הכי קלאסית זה התחרות, שזה הבסיס של המנוע שלה, זה כמובן של חמדנות, וזו דוגמה טובה לרעיון של אשליה, כאילו מדברים על זה שתחרות תוריד מחירים, אבל תחרות לא יכולה להוריד את המחירים, כשמה שמניע אותה זה חמדנות, כאילו עוד ועוד ועוד. כי בסופו של דבר, ברגע מה שמניע את הדבר הזה זה חמדנות, אז זה לא משנה אם מי שמזכיר דירה או בעל עסק או מי שמוכר דברים, הוא לא יוריד באמת המחיר, הוא יחפש דרכים לעקוף את זה, בין אם זה חוקי, לא חוקי, תיאום מחירים וכאלה. ופה רואים דוגמה קלאסית, להגיד תחרות זה סוג של אשליה, כי במציאות ובגלל הטבע הנון-דואלי של העולם זה אף פעם לא יכול לקרות. המחירים תמיד יעלו, זה לא משנה ממש אם תהיה תחרות או לא תהיה תחרות, פשוט מי שצריך יחפש רק דרכים יותר מתוחכמות להעלות את המחירים. כמו שאמרתי, בין אם זה לתאם מחירים, והיו דברים מעולם, אנשים בארץ נשפטו על תיאום של דברים כאלה, אבל אפילו לא צריך לעשות את זה בצורה לא חוקית, פשוט שאחד מעלה, יש קוד, אפשר להגיד קוד סמוי או משהו מוסכם שהוא לא ברמה של תיאום שאנשים ישבו, אחד מעלה, השני מעלה אחריו, זה ברור, זה יקרה, כי מה שמניע זה החמדנות. ולכן זו דוגמה קטנה לאיך הכלכלה המערבית בסופו של דבר נעה סביב עצמה, והיא לא יכולה לצאת מהבלגן ומהקריסות ומכל הסבל שהיא גורמת לאנשים, כי הבעיה העיקרית שלה זה, כמו שאמרתי, היא לא תואמת לא תואמת את טבע המציאות, היא לא תואמת את טבע האדם, היא בנויה על אשליות, על רעלים כמו רוח, חמדנות, ובסוף זה קורס. מכל השיטות, אין ספק בכלל שהקפיטליזם זה הדבר הכי מפלצתי והכי נורא שבן אדם יכל בכלל להמציא, אבל צריך גם להיות כנה ולהגיד שגם שיטות אחרות הן אולי לא מצלחות כאלה ואחרות, אבל בגדול הם לא פתרו בעיות מאוד מרכזיות של סבל אנושי וכאלה. יש היום, וצריך להגיד את זה בבירור, יש היום שיטות אחרות. היום בדרך כלל הממסד
הוא הולך לכיוון של פשוט לשקר, הוא משקר לאנשים, הוא לא אומר להם את האמת, הוא מייצר תמונה כאילו שהשאלה זה רק או סוציאליזם או קפיטליזם, כאילו זה מאבק בין ימין לשמאל. זה לא נכון, זה פשוט שקרי. יש היום הרבה שיטות כלכליות חדשות, ולמעשה פשוט הממסד, כי הוא אוכל מאותה צלחת של חמדנות, הוא לא מוכן להקשיב לשיטות אחרות. אבל כמו שאמרתי, קיימות שיטות כלכליות כמו כלכלה אקולוגית, קיימות כלכלה בת קיימא, כלכלה בודהיסטית. כמובן, הדוגמה הקלאסית זה כלכלנים כמו שומאכר שהתחילו לעבוד על הכלכלה הבודהיסטית. יש פתרונות, זה לא שאין פתרונות, פשוט הממסד מטאטא את זה, משקר, והוא לא רוצה לשמוע. בגדול, מה שצריך לעשות לפי דעתי, אין טעם לעבוד מול הממסד, כי בסופו של דבר מישהו יעבוד עם הממסד בצורה כזאת או אחר, הוא יהפוך חלק מאלה, הוא מאמץ את אותם ערכים. הגישה צריכה להיות שונה, פשוט צריך להגיע למצב שאנשים ישלבו בין פעילות ברמה אישית לבין פעילות ברמה קולקטיבית, ובצורה כזאת, ברגע שהם יפסיקו להזרים דלק לשיטה, השיטה תיפול, היא פשוט תיפול מעצמה. אם אנשים ינקו את כל הרעלים כמו אשליות, חמדנות ורוע ברמה אישית ויפעלו ברמה קולקטיבית, השיטה פשוט תקרוס, כי אז אנחנו נפסיק בעצמנו להזרים לדלק. אם לא נלך כמו מפגרים ונקנה בלי סוף ונחשוב כל הזמן במונחים של צריכה, צמיחה, תמ"ג ורק מה לקנות ועוד לעבוד ועוד לקנות ולעבוד, אלא נחליט שאנחנו חיים מה שנקרא חיים של פשטות מרצון. הכוונה פה זה לא עוני, אלא פשטות מרצון זה איזשהו סוג של דרך אמצע בין עושר חזירי לעוני מנוון. ואם אנחנו חיים פשוט, עובדים רק את מה שצריך, קונים מה שצריך וחיים בעצם, אז השיטה ברגע שנפסיק לקנות כמו משוגעים אלא נקנה רק מה שצריך, ממילא השיטה הזאת תיפול, כי היא בנויה על החמדנות. ברגע שנוציא את רעל החמדנות הזה של צריכה וצמיחה, ממילא השיטה תיפול. לכן אין טעם כיום ללכת בכלל לדבר עם הממסד. הממסד לא יעשה שום דבר, זה לא משנה, כל המפלגות בצורה כזאת או אחרת הם חלק מהשיטה הזאת, הם מקדמות את השיטה הזאת, הם חלק מאותה תפיסת עולם. יש לעבוד, כמו שאמרתי, ברמה אישית, לשלב עם עבודה חברתית קולקטיבית, יש לעבוד מלמטה בצורה של פעילות דמוקרטית, עממית וישירה, להגיע ליותר ויותר אנשים, לשלב בין הדברים, ואז גם יבוא שינוי אמיתי. לדעתי, כשזה יקרה, וראינו את זה גם במחאה האחרונה, ברגע שהכריזו על חרם, זה לא לקח הרבה זמן, בניגוד לסיפורים שהיו עד היום. הם באו וזחלו מהר מאוד אחרי כמה ימים שנמשיך לקנות ולקנות. וברגע שנעשה את זה, אני ממש לא חושב שצריך לפחד מכל האיומים, שיהיה אבטלה, שיהיה זה, אלא בעצם הם ירוצו אחרינו, במקום שאנחנו נרוץ אחריהם כמו כל פעם. וזה לשנות את הדיסקט, לא כמו שאמרו בזמן האחרון, של לשנות את הדיסקט, של להעביר פה קצת ולהעביר פה קצת, אלא בעצם לשלול את כל השיטה, לשלול אותה מהיסוד, ליצור שיח כלכלי, פרדיגמה חדשה, לשלב בין עבודה אישית לעבודה קולקטיבית, לשלב את החומרי ביחד עם הרוחני, ומפה לצאת לדרך חדשה.